מרוץ האור והגבורה לזכר בנינו הנופלים יוצא לראשונה לדרך בהשתתפות תלמידים, מורים, לוחמים ומשפחות שכולות. נושא הנצחה, הבנים שנפלו, של עמק החולה, מצד שני ידעו הספורט, יש לזה משמעות שכאן ניתן לבנים. דברים מזכירים ומקווה באמת לפעמים מסורת. זה זכר החיילים שנספו בשעה 10:15 בספר הזה, זה ספר שהוא נחשב נורא ספורטיבי. מדהים, כיף גדול, מסורת מדהימה. מזג אוויר אירופאי קלאסי טיפוסי. הגיע היום הגדול, חלום שהתגשם, עם הצוות הנהדר שיש לנו כאן, והמורים והתלמידים הנפלאים והאורחים. מרוץ האור והגבורה הראשון יוצא לדרך לזכר הבנים. בהצלחה לכולם. לקו הסיום. הנצח בתחרות המרכז לערוך 5 קילומטרים וארבע בהליכה או בריצה. מאוד נורא מהעשרות המורים שרץ היום לסרט. גם את שרון גרניקר. סימונה שרון גרניקר. יותר יש לנו פה עכשיו את המורות של קשת שמגיע בגלל הציון. וגם זוהר של זכר. יעיד. השתתפותם באירוע הנהדר שלנו והחשוב. נוחי שלם, המג"ד שהיה של דן בר, זיכרונו לברכה, מגיע כאן לסיום. היום הוא מג"ד, וכל הכבוד לך, ותודה לכם כאלה שכבר עשו את המקצת החלטים, וגם מורים נהנו, אירוע מהמם.
כמה ערכים. אחד, זה הנושא של חולמים ומגשימים בעמק החולה. יש את אלון הירש, הורה ומחנך בבית הספר. ערך נוסף זה באמת החיבוק הגדול שעמק החולה נותן לנופלים. הדבר השלישי זה הספורט. עמק החולה הרים את דגל הספורט. תודה ענקית למשפחות הנהדרות שבאו ואפשרו לנו לחבק אותם. למורים ולתלמידים של עמק החולה, למועצות האזוריות, הגליל העליון ומבואות החרמון, שתמיד תומכים ותמיד מאחוריהם. נר המועצות האזוריות, השותפות המלאות בחיי בית הספר ובעשייה החינוכית. אני מזמין את ציונה וקלוד בלחסן, הוריו של איתן בלחסן, בן מחזור למד שנפל על אדמת לבנון, ואבא של נועם בלחסן, בוגרת מחזור נ"ה ומשרתת כעת בצבא. נר ראשון לזכרם של הנופלים, בוגרי בית הספר עמק החולה, שמסרו את נפשם וחירפו את נפשם למען הארץ הזאת. הגיבורים, יהיה זכרם ברוך. כי רעות שכזאת לעולם לא תיתן את ליבנו לשכוח. מקרי שהמרוץ קורה בחנוכת הגבורה, יש גבורה גדולה גם להורים, ולצערנו את מי שנפל אי אפשר להחזיר. במותם ציוו לנו את החיים.